Future Letters. פותח כאן את סיבוב החורף של 2020, והם מתרגשים מאוד. כמה אתה מתרגש מאחד עד עשר? 15. בקטנה. כן, בקטנה. כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו אהבה? הוא מאוד מגוון הקהל שלי. משפחות, חבר'ה צעירים מאוד, מבוגרים מאוד, הרבה באמצע, הרבה זוגות. כל טוב עם ישראל, בשמחתי. היו לי מלא טקסים פעם, הייתי מטאטא את הבמה, ואוסף אבנים, וכל מיני דברים בדרך, ומזל, ותחתונים, ופה. פיניטו. הטקסים האלה וההתרגשות היתרה הזאת היא מיותרת. במופע הבכורה על האלבום השני שלי שרתי שיר שנקרא עוד יאיר עליי, איך שרתי? עוד יאיר עליי! נפלה כל התורה. חשבתי בהתחלה שעובדים עליי, שזו תוכנית כאילו מתיחות או משהו, אבל זה לא היה זה. שלי? מה פתאום, חס וחלילה. אני קודם מחפש איך להחזיר שירים. תהליך כתיבת השירים ובחירת השירים הוא כל כך קרוב וכל כך שלך, זה לוותר על משהו שאתה יצרת ואתה אוהב. לא יודע מה יהיה בהמשך. ברור. כמה עוד אפשר? רק בלי ההמשך, רק כמה עוד אפשר.